ערב טוב לקהל היקר והנאמן שלנו, וברוכים הבאים לתוכנית שנאת חינם. תוכנית שבה כל שבוע אנחנו שונאים, סתם, בלי סיבה. והערב נמצא איתנו יוגב. יוגב הוא יהודי משיחי, כלומר יהודי שמאמין בישו, ימח שמו וזכרו. מה? למה ככה? בבקשה, אל תקטע אותי, יהיה לך עוד זמן לדבר. עוד נמצא איתנו באולפן, הוא אורח אהוב ונכבד, כולכם כבר מכירים אותו, מוקי בלוגה. איזה כיף לראות אותך, מוקי, מה זה תודה שבאת? אלן שירלי. אז יוגב, אתה ישראלי, יהודי, נולדת למשפחה נורמטיבית, ואז יום אחד אתה פשוט קם בבוקר ומחליט לזרוק את הכל לפח האשפה כדי להאמין בנוצרי הזה, ישו? טוב, תראי, שירלי, זה קצת יותר מורכב מזה. אני לפני 7 שנים בערך, שמעתי את השם ישוע בפעם הראשונה בחיים שלי. רגע, רגע, מה זה? מה זה ישוע? שיגיד ישו, למה הוא מנסה לבלבל אותנו? אני לא מנסה לבלבל, זה השם שלו. כן? מאיפה לך? זה כתוב בברית החדשה. ברית חדשה? תעשה מפה, מהר. אנחנו יהודים אנחנו, יש לנו את התנ"ך, לא צריכים מיסיונרים. מה, מוקי, אתה קורא בתנ"ך? שתגעת, זה 1,000 עמודים. מעניין שהזכרתם את התנ"ך, כי אם קוראים בעיון בתנ"ך ובברית החדשה, אפשר להבחין בקווי דמיון ברורים. בין המשיח כפי שהוא מתואר בתנ״ך לבין ישוע מהברית החדשה. וואלה, עוד פעם ברית חדשה? מה קרה לך? חלאס עם השטויות שלך, לא נמאס לך לנסות להמיר את הדת של יהודים צדיקים? לא, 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 זה טעות נפוצה. כדי להאמין בישוע לא צריך להמיר את הדת. ישוע היה יהודי. יאללה, יאללה, בוז, בוז, חלאס. סליחה, אני עוד לא סיימתי. מוקי, אתה רצית להגיד משהו? כן. ישו זה לא טוב, זה רע. ברית חדשה זה רע מאוד. אני אולי לא קורא בתנ"ך, ואין לי מושג מי היה ישו, ומה כתוב בספר הזה שלו, בברית החדשה הזה, אבל אני יודע שאם משהו מסריח, זה, את יודעת, זה לא יכול להיות פרח, יעני. כן, כן. יוגב, יש לך משהו להגיד לטיעון הזה? איזה טיעון? הוא בעצמו אומר שאין לו מושג על מה הוא מדבר. אם כן, זו הייתה תוכנית נוספת. יהיו איתנו בפעם הבאה לעוד שיח מרתק של שנאת חינם. תהיו איתנו. שלום. מרוקי, היית מצוין, באמת איזה כיף שלך. זה לא מיסיונר, יש לך שם מים. כן, זה לא הוגיות בשבילך, מים זה מספיק. תביא אחד. לא. רוצה קוקי? לא. אני רוצה. זה לא אתה גם כיף. יש לך שמי קודש, דבר איתם. מנקים את השם של ישוע.